תודה שחזרתם אלינו, ועכשיו נגיד שלום לדוקטור רון עזריה, מומחה לכירורגיה פלסטית. היום אתה תספר לנו על ניתוח מאוד מאוד מעניין, שאותי אישית מאוד מסקרן לדעת מה עושים שם בדיוק, ניתוח למתיחת בטן. כן, שלום קודם כל. שלום. הניתוח הזה שהופך להיות מאוד נפוץ בארץ, הוא למעשה ניתוח שאמור לשנות לנו את הגוף, את המראה של הגוף האמצעי. על חזה כבר כולנו שמענו, הגדלות, הקטנות, הרמות, פסה. נשאר לנו גם לטפל בבטן. אנחנו מדינה שהיא מדינה מאוד חשופה, זה מדינת שמש, ואנשים מאוד אוהבים ללכת עם ביגוד חשוף, לראות את הבטן, מכנסיים מאוד נמוכים, גזרה נמוכה. ואז אנחנו מוצאים הרבה פעמים נשים שאחרי לידות כבר מתקשות לעשות את מה שהם עשו פעם, ללכת כמה שיותר חושפני ולהרגיש נוח עם זה. אם זה הטבור שמשנה את הצורה שלו, אם זה כל סימני המתיחה, ובטן כזאת קרסונת שמשתפלת, ולא משנה כמה ספורט אנחנו עושים, המותניים תמיד נשארות קצת יותר רחבות, האור לא לגמרי מתוח, לא לגמרי יפה, פחות רואים את השרירים, פחות רואים את העיצוב של הבטן. ואז באים אלינו, מה אתם יכולים לעזור לנו? איך אתם יכולים לשפר לי את המראה? אז ראשית, אני חייב לציין שצריך לעשות כמה... לשבור את המוסכמות. אני בא לפה כדי לשבור את המוסכמות. ניתוח מתיחת בטן, תמיד אמרו שזה ניתוח מאוד קשה ומאוד גדול, ואנשים סובלים ממנו. אז קודם כל לא. זה ניתוח שהוא נחשב ניתוח בינוני. זמן ההחלמה הוא די קצר, הוא בערך בין שבוע לשבועיים. חזרה לשגרה היא גם הרבה יותר מהירה, לפחות ממה שהיה פעם. הניתוחים היום הם הופכים להיות הרבה הרבה יותר קצרים. אנחנו היום יכולים לבצע ניתוח מתיחה מלא עם שאיבה ותיקון של הטבור בערך בסביבות שעתיים, שזה לא הרבה זמן. אני מתחשב שהגדלת חזה, שזה ניתוח הכי נפוץ, לוקח בערך שעה. ולכן גם זמן ההחלמה הוא הרבה יותר קצר. נשים חוזרות לתפקוד יומיומי כמה שיותר מהר. לוקח שבועיים ואנחנו פשוט שולחים אותם הלאה, לכו לעבוד. זה מיועד רק לנשים אחרי לידה, או גם נשים צעירות למשל ש... לא משנה כמה ספורט יעשו, כמה... אתה יודע, אין, יש מין בטנונת או צורת בטן שלא מוצאת חן ואינן. לא שאני מעודדת לרוץ לעשות ניתוח על כל דבר, אבל צריך לשאול את השאלה הזאת. אוקיי, ניתוח מתיחת בטן באמת נועד לנשים צעירות גם כן, אבל צריך לשים לב. לנשים צעירות שיש להן בטנונת עם אור מתוח וטוב, אנחנו מדברים על שאיבת שומן. להוציא את אותו קרית שומן שמאוד מפריע ולא משתנה עם הספורט או עם הדיאטה. אבל לנשים במיוחד, בחורות צעירות שירדו הרבה במשקל והאור נשאר רפוי למטה ויוצר כמו צורה של סינר, לא משנה מה נעשה, אי אפשר כל כך להיפטר ממנו. לנשים כאלה, לבחורות צעירות, עוד לפני לידות, הניתוח הופך להיות הרבה יותר פשוט, כיוון שהוא מטפל רק בנושא של האור, בדיוק נקודתית. הוא לא נכנס לכל הנושא של השירים, הוא לא מהדק, הוא לא מכתב. למשל פה בתמונה אנחנו רואים נשים שהן אחרי לידות, עם סימני מתיחה, איך הבטן שלהם נראית אחרת. זאת אומרת, אתם רואים שתמיד הצלקת היא מוכבט. המטרה של כל הניתוחים האלה בעצם ש... אפשר לצאת לים. זה אותה בטן? זה לפני ואחרי? זה הלפני ואחרי של אותה וואו. בטן. זה הלפני, ואת רואה, אין משקל עודף, אבל יש אור שהוא שמות, אור שהוא רפוי, וזה אחרי. אנחנו פה 3-4 חודשים אחרי, אנחנו כבר רואים שהצלקת כמעט ולא נראית. היא נמצאת ממש בקו הבגד ים. למי שחוותה ניתוח קיסרי, ובעצם הקו חיתוך הוא בעצם כמעט אותו קו חיתוך, יש עם זה בעיה? לא, אין בכלל עם זה בעיה, להפך, אנחנו, לפעמים אני גם מוריד את החתך של הקיסרי, זאת אומרת עוד יותר נמוך. היום האופנה היא ללכת עם מכנסיים נורא נורא נמוכים. הגזרה הנמוכה היא היום שולטת. בגדי ים, הכל הוא הרבה יותר חושפני. והמטרה שלנו בעצם, המטרה של הניתוח זה לתת לאישה אפשרות לצאת החוצה בלי בגדים מסתירים. תלכים בגד ים. אנשים שבאות אליי, לפני הניתוח אנחנו, אתם בטח מכירים, מסרטטים, מציירים, הן שותפות מלאות בכל הנושא, הן פשוט עומדות מולי, הן מרימות את הבטן,
הן מסדרות את הבטן כמה שיותר גבוה, ואני פשוט מצייר קו חתך מאוד מאוד נמוך, לפעמים הוא אפילו יותר... קו הפופיק לא משתנה, נכון? לא, הפופיק נשאר באותו מקום, אנחנו רק מעצבים אותו מחדש. הבנתי. רק שאלה קטנטנה, בשביל אנשים בבית באמת לעשות את הבדיקה שלהם, ובאמת שהולכים לניתוח, אז באמת ללכת לאדם הנכון, יש אנשים שמתמחים ספציפית בניתוח הזה, או כל כירורג, או כל מנתח פלסטי יכול לעשות ניתוח שכזה? כעיקרון, כל מנתח פלסטי יש לו את היכולות. טוב, זה שהוא יכול, הוא יכול. כולנו יכולים, בדיוק. יש לנו את ההרשאה, וחברי איגוד, זה כבר אומר שעומד מאחוריהם איזשהו גוף. יש אנשים שיש להם יותר יכולות או יותר ניסיון, או שעושים יותר את הניתוחים הללו, ולכן הם מתמקצעים יותר בנושא. יש אנשים שמתמקצעים יותר בניתוחי פנים, פחות בניתוחי גוף. זה נורא נורא תלוי. אנחנו למשל, אצלנו אנחנו מאוד אוהבים לשלב בין ניתוחי השדיים למיניהם ומתיחת בטן באותו ניתוח. זאת אומרת, אם כבר עושים שינוי, אז שהשינוי יהיה מלמעלה עד למטה. תות הלוק, בהרדמה אחת. תות הלוק, בהרדמה אחת, בהחלמה אחת. יפה. טוב, אז תודה רבה. בבקשה רבה. אחלה עבודה, באמת. אנחנו סיימנו, תודה לכל מי שהשתתף כאן בתוכנית, ותודה גם לכם בבית שהייתם איתנו. אנחנו ניפגש בתוכנית הבאה, שיהיה יום מדהים. ביי.